היה לי פעם בחלון בארון, אפילו בלילה, לפני. כשהלכתי לישון, תמיד הייתי סוגר את דלת הארון. אפילו? פחדתי להסתובב ולהביט. כששכבתי במיטה, הייתי מציץ. כששכבתי במיטה, הייתי מכסה את הראש. לילה החלטתי שאני מוכרח, לילה החלטתי שאני מוכרח להיפטר מהפחד ראש. אז שמתי על הראש? אסדה. ולקחתי ביד? רובה. רק נעשה חושך, שמעתי אותו, מתקרב אליי. אז הדלקתי את האור ותפסתי אותו יוסף על צמית שלי. לך מפה פחד רון, או שאני עורה בך עם הרובה שלי. הפחד רון התחיל לבכות. יריתי בו והוא התחיל לבכות, נכון. התרגלתי, אבל לא יותר מדי. קדימה, תמשיך. פחד רון. אתה? אתה תאיר? עם אבי אבא. הוא לא הפסיק לבכות? אז ביצי זה מרגיע. אז הכנסתי אותו למיטה שלי וסגרתי לי את הארון. תוציא. אולי יש עוד פחד רון בארון, אבל במיטה שלי אין מקום לשלושה. לילה טוב לילד ולילה טוב לפחד רון. לילה טוב, נועם. איזה יופי. תצא.